כן, כן. אוקיי. Upon close investigation, there is no eye. תחת חקירה, אין שום eye, and this universe disappears into emptiness. היקום נעלם לתוך עצמך. Into consciousness, תוך המודעות הכרה. Never did anything arise. This is the ultimate truth. שום דבר לעולם לא באמת צץ. זה האמת האולטימטיבית. עכשיו זה מה שאני רוצה לשאול על זה. הוא אומר, think this because as you think so, it becomes. אוקיי. זה? כן. הוא אומר לו, הוא אומר לו, תחשוב, זאת אומרת, אז בעצם אין אמת, האמת היא מה שאני חושב, זה מה שהוא אומר לו, תחשוב את זה, יהיה לך טוב, כדאי לך. אז בוא ניקח. אם זה האמת, אז אני רוצה לגלות אותה, אני לא רוצה לחשוב אותה. נכון. מה עשו? כן, בדיוק, בדיוק, אז ברגע שאתה חוקר את האני, אתה מגלה בעצם שאין אני, ואז מה שנשאר זו אותה מודעות, כן? והמודעות הזאת היא לבדה קיימת. לא היה אף פעם שום מחשבה, נכון? זה אומר, למודעות עצמה לא הייתה אף פעם מחשבה, שום דבר לא קרה, נכון? היא יודעת רק את עצמה. עכשיו הוא מצביע, זאת האמת המוחלטת, האולטימטיבית. עכשיו הוא אומר, אם תחשוב את זה, אתה תהפך לזה, נכון? כן. מדויק. וזה אמונה, מה שאנחנו מדברים על זה. הוא אומר, מה שאני מבין, תאמץ לך את זה כאמונה. אז נניח אתה תאמץ את המשפט, אני מודעות טהורה. כן? אני מודעות טהורה. ואתה תתרכז על זה יומם ולילה, כל רגע. אתה תחווה סבל? לא. למה לא? הריכוז הוא על מחשבה, לא על עצמך. הופך למטרד. כי... אני רוצה לשתח את הדבר. כי אני אהיה חופשי מהאשליה ומהטעות בקשר למה שאנחנו מדברים, של זיהוי מוטעה של האני. אוקיי. מקור הסבל זה זיהוי מוטעה של האני. אני הגוף, אני המחשבה. ואם אני אהיה ב... יהיה לי ברור ואני אהיה נוכח בזה שאני המודעות הטהורה. לא, לא, לא ברור ולא נוכח. אתה תתרכז, אני מודעות טהורה. וזה יהיה המשפט היחידי שאתה תתרכז. יהיו לך מחשבות אחרות, אתה תגיד, לא, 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 המחשבות האלה זה לא אני, אני מודעות טהורה. אני צריך לאכול. לא, אגב, זה לא אני, אני מודעות טהורה. אני מודעות טהורה שלא משתנה. עכשיו התודעה תרכב על הגל הזה, אני מודעות טהורה שלא משתנה, אני מודעות טהורה שלא משתנה. יכול להיות צוות? זה מסיר את ההזדהות השבילה. מה זה? יכול להיות. לא יהיה סבל. באותו, בו זמנית? או ברגע שהמחשבה תזוז? ברגע שהמחשבה תזוז ויהיה את הצורך להחזיר אותה. אוקיי, ברגע שהיא תזוז, לאן היא תזוז? אני גוף? פיזי. שם הצרות יתחילו, נכון? הבעיות. תשומת לב תחזור לאני מודעות טהורה שלא משתנה. המשיך הריכוז. אין שתי מחשבות בו זמנית. עכשיו, ברגע שתתרכז אני מודעות טהורה שלא משתנה והריכוז יתחיל להיות עמוק, הדבר הבא שיקרה, מה זה יעשה? הגדלה פנימית.
הבדלה קורה, משהו עוד קורה. אתה מתבסס במודעות? אתה מעמיק לתוך המשמעות? לא, עוד לפני זה רבותיי. אני מתרכז, אני מודעות תאורה שלא משתנה. הכל זה רק במחשבה. אין לי חוויה של עצמי כרגע. לא מתעסק עם החוויה של עצמי. אין לי מחשבה סבל. נכון, זה ברור, כי אין שתי מחשבות. כשאתם מתרכזים ריכוז על מחשבה אחת או על משפט, את מה זה חותך? חלום. עדיין לא. כי יש תחושה שאני מתרכז. חותך את המחשבות. החזיר לנו את התודעה. מה קורה כשאתם לא מתרכזים ויש לכם מחשבות? לאן התשומת לב יוצאת? דרך מה? דרך התפיסה של האובייקטים של העולם. ברגע שאתם מתרכזים, זה חותך את החמש תחושים. נכון? אוקיי, יופי. התחלת להתכנס יותר פנימה. אתה בריכוז, כן? אני מודעות תאורה שלא משתנה, אני מודעות תאורה שלא משתנה, ריכוז. עכשיו, כשהריכוז יהיה חד ולא יהיו עוד מחשבות, רצף התנועה של המחשבה מיתה או לא? כן, מיתה. הכל מית. עכשיו, יכול מאוד להיות שאתה תחזור על זה יותר איתי. כן? או שלרגע אתה תעצור. אם לא מופיעה המחשבה, מה תחוש? המודעות התאורה שלא משתנה, לא כמשפט, נכון? כן. אוקיי. אז אתה נהפכת לזה או היית רק זה, רק הסרת את כל הרעיונות האחרים, כי התרכזת רק ברעיון אחד, שהוא מצביע פנימה לתוך עצמך. תראו, מה נזיר גדעת? המאסטר שלו, עוד לפני שהוא חווה את עצמו, הוא אמר לו, שיתף איתו ידע, הוא אמר לו, אתה זה שהוא מעבר לכל מחשבה, אתה הישות העליונה. כן? תתרכז על המחשבה אני, עד שתחוש את תחושת האני, ותרכז בתחושה הזאת באופן רציף. זה היה כל כך חזק בתוכו, מה שעבר דרך אותו אדם, שכשהוא נפטר ועזב את הגוף, לא היה לו יותר שום דבר חוץ את הרמז הזה, לא? עכשיו הוא נאחז במחשבה אני, כן? שזה יותר קצר מאני מודעות תאורה שלא משתנה. הוא נאחז בה ונאחז בה ונאחז בה, זה אומר כל מחשבה אחרת, הוא הבדיל בינה לבין כל מחשבה אחרת? כשהיא מחזיקים בה והיא לא זזה לשלי, מה קורה לה המחשבה אני? היא מתמזגת לתוך עצמך. איך שזה כתוב ואיך שזה נאמר, זה יכול לבלבל את התודעה. כי אם תחזור ותקריא, אתה רוצה להקריא את הקטע האחרון? כל הקטע רוצה משפט. רק את האחרון. If you think that, משהו כזה, you become. פה הדיוק הוא הכרחי והבנה. מי שיתרכז על משפט כבר שם לב, איך זה מחזיר את התודעה להתמזג לתוך עצמך? הוא אומר, הריכוז על המשפט צריך להיות עם המשמעות שלו, לא מכני. גם אם זה יהיה מכני, כשהריכוז ייבנה, יהיה לו משמעות רק. אין למשפט באמת משמעות. כן, אבל אם זה יהיה סתם משפט אחר, גם יכוון... לא, אז אתה יכול להפך לזה. That's when you can become.
הוא אומר, upon close investigation there is no I, and this universe disappears into emptiness, into consciousness. Never did anything arise. This is the ultimate truth. Think this, because as you think so, it becomes. Okay. ובהמשך... רגע, בוא נשאר עם זה. As you think so, it becomes. רק, אם ניקח את זה יותר מדויק, רק נשנה את המילה becomes, reveals. תקריא את המשפט. Never did anything arise. As you think so. Think this, because as you think so, it reveals. Reveals. Okay. אתה מבין? למה? אני מבין, אני פשוט בהמשך, אומר אותו דבר, השואל... רגע, בוא נסביר את זה. בוא נעשה סדר, אני, לפני שזזים כל כך מהר. למה reveals? אם יש הרבה הרבה מחשבות, מלא מחשבות... מסתיר. מסתיר, נכון? אם זה התודה, כבר קיים, רק צריך לגלות את זה. אם התודעה מתמקדת, כל המילים האלה יצטמצמו למשפט אחד. מה פתאום יתגלה ברקע? זה כבר קיים. הדף הלבן, לא? הבנת? כן. אוקיי. זה מה שנקרא inquiry into the self, חקירה לתוך עצמך, consist of, הוא hearing the knowledge, הקשבה לאמת, reflection, ששם אתה מכניס לזה את המשמעות. One-pointedness, שזה meditation or concentration, שזה לייחס במשפט הזה, ו-remaining in samadhi, in blissful peace, להישאר במצב הווייתי של שלווה אינסופית. זה מסביר את המשפט? עושה סדר? עושה סדר, פשוט בהמשך. בוא נראה את ההמשך. התלמיד יש לו ספקות. בוא נשמע. התלמיד שואל, if our true nature is, אני לא יודעת בדיוק מה, זה סאצ'י אנן. זה existence, consciousness, bliss, זה קיום. מודעות או שרילאי. אתמול דיברנו על זה, שאיך אני לווה את האיכויות של קיימות, מודעות ואושר אילאי, ומנחס את זה לעצמו, וגם מנחס, מלביש את זה על הגוף. הוא אומר, אני והגוף לא שונים, הגוף הוא אני, אז אני קיים, אז זה אומר הגוף קיים, אני מודע, זה אומר הגוף מודע, ואושר, אני יחווה דרך האובייקט, וזה מתבטא כהנאה, נכון? וזה לא אושר אמיתי. אוקיי. כן. אז, if our true nature is knowledge, consciousness, bliss, why did we leave it to assume this bodily form? אז, תצבן עליו, פחות נראה ככה. הוא אומר, פאפה ג'נרל, why assume that you left it? This is foolish. This assumption itself is the creation of the illusion that I have just described to you. So then? Who told you that you are not knowledge, consciousness and bliss? טוב, it is only this assumption which will cause endless rebirths. Why don't you have the conviction that you never left this home? Why don't you have the conviction that I am knowledge, consciousness, and bliss? What you think is what happens. So think of a better reality. פשוט הוא מכוון אותו לחזור ולהתרכז. מה שאני הבנתי מזה זה שמחשבות הן יוצרות מציאות, בדיוק. וזה קצת אכזב אותי בקטע הזה שאני רוצה את האמת, ולא רוצה מחשבות שיוצרות מציאות. בלי ידע, לא מבינים על מה אפילו פאפאג'י מצביע. בלי ידע, זה מבלבל,
את האנשים, כי מצד אחד אומר אתה כבר זה, וזאת האמת. תגיד לי איפה זה היה? כי קראת הקטע האחרון באנגלית רק. בוא נפתח, אם אנחנו קוראים משהו, בוא נפתח ונסתכל, שגם נראה, לא רק נקרא, מגזין. אצלי זה בעמוד 333 בפרק. זה בתחילת הפרק העולם הוא אשליה בעצם. העולם הוא אשליה. זה העמוד השלישי בפרק הזה. אם טבענו האמיתי הוא סאט צ'יט אננדה, ידע, פה זה טעות גם בתרגום, תודה, זה, לא, זה ידע, מודעות, עושר. אז לפעמים הם משתמשים קיום, מודעות, עושר, לפעמים זה קיום, ידע, עושר עילאי, לפעמים זה ידע, מודעות, כן? או ידע, קיום, עושר עילאי, כי ידע ומודעות זה אותו דבר. ידע זה אומר ידיעה עצמית. יודע את עצמו בעצמו. המודעות מודעת לעצמה בעצמה. זה רק משחקי מילים שהן הכי קרובות לחוויה. כן? אל תתפסו על המילים. כן? אז הוא אומר, אם טבענו האמיתי הוא סאט צ'יט אננדה, ידע, מודעות, עושר, מדוע עזבנו אותו לטובת צורה גופנית? לא עזבנו אותו. זה העניין. והוא עונה, למה אתה מניח שעזבנו אותו? כי אני אניח שעזבתי אותו כי אני מזוהה עם ישות נפרדת, לא? ושכחתי את עצמי. אין ידיעה עצמית. נכון? כן. אז לא עזבת את עצמך. גם פה אני חוזר ואומר, אתה כבר מי שאתה. אתה לא יכול להפך עצמך. יכול רק לדמיין שאני... רק כל מה שאתה מדמיין, זה הדמיון הזה מופיע בתוך עצמך, זה לא עצמך. כן. גם כל פירוש של המציאות. כן, מה שאנחנו קוראים מציאות, עולם, הוא גם, הוא רק פרשנות בדמיון עצמך. לעולם אין פרשנות. העולם לא אומר וחושב שהוא עולם. אני מגדיר אותו כעולם, אני חושב אותו כעולם, בעצם זה הכל אני עושה בתודעה אצלי, במחשבה. אז הוא אומר, למה אתה מניח שעזבנו אותו? זו טיפשות. עוד מילה, זו בורות, לא? זאת בורות, דיברנו על זה אתמול. בורות שכחה. שכחתי את עצמי ואני חושב שאני ישות נפרדת. ההנחה הזאת היא יצירת האשליה. כן? שרק עכשיו תיארתי לך, מי אמר לך שאינך סאט צ'יט אננדה? מודעות, כן? או קיום מודעות, עושר עילאי. רק ההנחה הזאת תגרום אינספור לידות מחדש. כי אם אתה מניח שאתה ישות נפרדת, אני גוף פיזי, אתה תחפש את העושר דרך האובייקט של האובייקטים של העולם. אתה תרצה עוד ועוד אובייקטים בשביל לחוות את העושר הזה. נכון? כן. זו הסיבה שקורית לידה מחדש, או מוות. מדוע אינך משוכנע שמעולם לא עזבת את הבית הזה? מדוע אינך משוכנע שאני סאט צ'יט אננדה, שאני חופשי. מדוע אתה אומר, זה כמו הדוגמה קודם, עם המחשבה, עם ענבל,
נכון? היא קודם שאלתי אותה, מדוע את, את לא רואה שזה שרואה יותר קרוב לעצמך? והיא מנסה לצדק מהמחשבה למה זה. זה יותר קרוב לה. אז אוקיי, תשני את התפיסה שלך. תחשבי אחר. אני זאת שרואה לפני כל מחשבה. אם אתם תאחזו במשפט הזה, אתם לא תחוו סבל. זה לא עדיין המצב האולטימטיבי. רק כשהמחשבה הזאת תתמזג, למי תתמזג? לתוך עצמכם. מה, המשפט אני מודעות רואה? כן, או אני רואה לפני כל מחשבה. אני זאת שרואה, או אני זה שרואה. באותה שנייה אתה עושה ממש את ההבדלה הזאת, שזה... בלי הבדלה אין יכולת לתודעה להפריד את האשליה מהעצמי. אי אפשר. לא משנה מה, איזה תרגולים אדם יתרגל בחייו. אז מה אתה אומר? מי זה שרואה את זה? זאת אומרת, תגיד אם אתה רואה את המחשבה. מי זה שרואה את המחשבה? שהצירות גם אמורות לעשות. שמה? גם. הצירות. בסדר, זה מבהיר. זה חשוב, תביאו כל מה שאתם רוצים. כל עוד אני אצליח להבין את השפה ועל מה זה מצביע, אפשר לפתוח הכל ולכוון שהספקות יוסרו. כי יש מה שקורה, אם קוראים כל מיני מילים שמכניסות לתוך בלבול, אז יש לפגוש את זה בבהירות.